בעזרת השם ממשיך תורה שהתחלנו בשבוע שעבר תורה י"ט בלקוטי מוהר"ן ובתורה הזאת רבנו מאוד מדבר הנושא המרכזי של התורה זה המעלה והכוח של לשון הקודש לשון הקודש הכוונה זה למעשה השפה שבה אנחנו מדברים לשון העברית מה שהיום נקרא לשון עברית זה לשון הקודש ורבנו מדגיש בתורה הזאת ולמד אותנו כמה וכמה נקודות מאוד מאוד עמוקות שקשורות ללשון. בדרך כלל אנחנו מורגלים בשיחה, בדיבור, אנחנו לא שמים לב ולא מתבוננים בדברים האלה. אבל אומר רבנו, הלשון שאנחנו משתמשים בה זה לא, זה לא דבר פשוט. מדוע לא? דבר ראשון, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, למעשה לשון הקודש זה הלשון שבו נברא העולם. כי כמו שכתוב בתורה, התורה היא אמת, מה שכתוב בתורה זה אמת וכתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם על ידי דיבור כגון ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור אז ה למעשה זה חז"ל שואלים, כשהתורה אומרת שהוא אמר יהי אור, באיזה שפה הוא דיבר? היום יש את התורה בהרבה שפות, יש באנגלית, יש בצרפתית את התורה אז באיזה שפה דיבר הקדוש ברוך הוא כשהוא אמר יהי אור אומרים חז"ל בלשון הקודש בעברית כפשוטו, כדור ברוך הוא אמר רצה שיהיה אור, אמר ויהי אור. מגלל שהעולם נברא בלשון הקודש מסביר רבנו וזה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים זה לא חידוש שרבנו אומר את זה זה כתוב הרבה בספרים הקדושים הלשון שלנו זה לא לשון רגילה זה לא איזה הסכמה אנושית רגילה כמו שבדרך כלל השפות זה הסכמות אבל מסכימים קבוצה מסוימת עם או, או, או כמה עמים מסכימים על איזושהי שפה מסוימת להגיד את המילה מסוימת בדרך מסוימת וזה ככה מתפתח פה הלשון הקודש הלשון שלנו למעשה זה לשון אלוקית זה, זה שפה אלוקית הקדוש ברוך הוא גילה את זה לנו הוא גילה לנו את זה ומכיוון שהעולם נברא בלשון הקודש לכן כל סודות הבריאה כל סודות העולם וכל ההנהגות הכל נמצאים בתוך הלשון שלנו. אחד מגדולי המקובלים והצדיקים הרמק, רבי משה קורדבורו כותב בספר שנקרא פרדס רימונים אומר כל כך הרבה סודות יש בלשון הקודש שבגלל שאנחנו בתוך גוף אנחנו לא יכולים להשיג עד כמה, עד כמה סודות יש בזה. הוא אומר, הוא אומר שלעתיד לבוא אנחנו רק נלמד רק נלמד את הסוד של האותיות את הסוד של המילים את הסוד של הצירופים של המילים ואז אנחנו בעצם נראה שב במילים שאנחנו מדברים יש עולמות אין ספור עולמות יש במילים, רק במילים שאנחנו מדברים אז יש פה נקודה ראשונה חוכמה מאוד עמוקה מאוד, חוכמה מאוד עמוקה שיש בלשון הקודש דבר נוסף אומר רבנו בהמשך של התורה רבנו אומר וגם אם יש אדם שהוא חכם גדול מאוד בכל תורת הקבלה וגם חכם בכל חוכמות העולם וידע וידע את כל הצירופים של לשון הקודש, כבר נותן עוד מעט קצת דוגמאות להבין מה, כמה דברים מתוך הדבר הזה, אז אפשר לדעת הרבה הרבה דברים מתוך הצירופים של האותיות, מתוך הסדר של האותיות, אפשר להבין הרבה הרבה דברים, הרבה חוכמות ותורות יש למעשה בתוך הלשון. אז אומר רבנו, וגם אם יש חכם כזה, שחכם בכל תורת הקבלה, ויודע את כל הצירופים האלה, וגם חכם בחוכמות הטבע של העולם ויודע איך לקשר בין הלשון שלנו לבין מציאות העולם. הוא אומר, אם כל זה, אומר רבנו, אם כל זה יכול להיות שעדיין לא מאיר לו האור של הלשון הקודש. ואומר רבנו, מלבד החוכמה שיש בלשון הקודש, אז רבנו אומר, יש בזה עוד דבר. אומר רבנו, יש בזה גם חוכמה גדולה מאוד, רבנו אומר, סליחה, רבנו אומר, ויש בזה אור מאוד גדול ומי שזוכה לאור הזה, אומר רבנו, אז הוא לא רק זוכה, שימו, שימו לב, יש בזה שתי דברים. דבר אחד זה החוכמה שיש בלשון הקודש, דבר שני זה האור שיש בלשון הקודש. מה הכוונה אור? אומר רבנו, שברגע שאדם זוכה לאור של לשון הקודש, כל התענוגים שלו, כל החיות, כל השמחה שלו, יהיה אך ורק מידיעה ומהארת האותיות של לשון הקודש. מה הכוונה? אומר רבנו, כגון. אדם יאכל לחם. היום אנחנו אוכלים לחם, אם זה לחם טוב וטרי, אז אנחנו נהנים מהלחם. אז יש לנו הנאה מהלחם. אומר רבנו, יש מדרגה כזאת שאדם לא נהנה מגשמיות הלחם, אלא מהאור הרוחני שיש בלחם. מה איזה אור רוחני יש בלחם? איזה אותיות יש בלחם? ל', ח' ומ', סופית. אז האדם, הצדיק הזה שזוכה לקבל הערה מהאותיות של הלחם, אז הוא יכול להרגיש בכזה תענוג גדול רק מעצם הרוחניות ויסוד האותיות שבלחם. זה בעצמו מאיר לו. פה רבינו אומר לנו יש פה עוד נקודה. יש פה, בעולם הזה יש תענוגים. ואנחנו יודעים כל מציאות העולם, כל מציאות האדם זה לחפש תענוגים. זה ככה ברוך הוא ברא אותנו, שאנחנו מחפשים תענוגים. הרמח"ל כותב בספר וסיעת ישרים לא נברא אדם אלה להתענג. זה יסוד מאוד עמוק בנפשנו בנפש האדם שאדם בעצם מחפש תענוגים אם אנחנו נסתכל על כדור הארץ יש שבע מיליארד אנשים שבע מיליארד אנשים הולכים בעצם מחפשים כל, מי, כל אחד מחפש בדרך שלו תענוגים לפי התכונות הנטיות הלב וכן הלאה אומר רבנו יש מצב כזה יש מציאות כזאת שאדם יכול לזכות לתענוגים מעצם האור הרוחני שיש בדברים ובמילים וה... היה מקרה אצל רבנו שפעם הוא האיר את האור שיש באותיות בלחם ואז הם הרגישו מזה עצמו תענוג עצום מאוד מה, מה עומק הדבר? בכל דבר ודבר יש תענוג ואור, רוחני, או תענוג ואור רוחני מכיוון, אומר רבנו, מכיוון שאנחנו נמשכים אחרי התענוגים הגשמיים של העולם הזה אנחנו קשה לנו להרגיש את התענוג הרוחני שיש בדבר אז אנחנו נמשכים לגשמיות של העולם אבל כשאדם, אומר רבנו, כשאדם זוכה לצאת מכל התאוות הגשמיות זה אם זה תאוות אכילה תאוות ממון כבוד גאווה תאווה ידועה כמובן וכן הלאה אז, אז כל התאוות של העולם הזה יוצרות מסך אנחנו לא יכולים להתחבר למעשה עם התענוג הרוחני שיש בכל דבר ודבר אז אומר רבנו שיש כשאדם זוכה לצאת מהמידות הרעות מהתאוות המיותרות של העולם הזה אז האדם זוכה להתחבר עם התענוג הפנימי שיש ב, בכל הבריאה ואז כל דבר ודבר ישמח אותו ויגרום לו כזה אושר שלא יצטרך לחפש בעצם את, ה, את המציאות של התענוג הרוחני. אומר רבנו יותר קשה להתחבר עם האור ועם התענוג שיש בכל דבר מאשר לדעת את החוכמה של לשון הקודש. זאת אומרת יש פה שתי דברים דבר אחד זה שיש בלשון הקודש יש חוכמה מאוד מאוד גבוהה, עמוקה שכל הבריאה בעצם כלולה מהחוכמה הזאתי זה דבר אחד אומר רבנו וגם אם אדם ידע את כל החוכמה הזאת עדיין, עדיין זה לא אומר שהוא מתחבר עם האור הפנימי ועם התענוג שיש בכל דבר ודבר זה שתי בחינות כדי לדעת את החוכמה צריך להיות חכם אדם ילמד את זה בתורת הקבלה וגם בחוכמות העולם ביחד רבנו מציין שצריך לדעת גם את זה וגם את זה אז אדם ידע הרבה דברים אבל זה עדיין לא מספיק כדי להתחבר עם האור הפנימי עם התענוג הרוחני שיש בכל המציאות של העולם לכן אומר בנו כדי להתחבר עם האור הפנימי ועם התענוג הרוחני דווקא אדם צריך לצאת מהתענוגים מהרדיפה של הרצונות והתאוות של העולם הזה ככל שאדם מתגבר על זה אז האדם זוכה בעצם להתחבר עם הפנימיות עם האור הפנימי שיש בכל דבר ודבר לכן תאוות העולם הזה ומידות לא טובות של העולם הזה כגון אדם רוצה כבוד, גאווה, אדם כועס הוא מקפיד, אדם אה, חולם יום ולילה איך לאכול איזה עוגה, איזה עוגת קצפת אז כל זה יוצר אצל האדם בעצם מסכים, בעצם זה, זה מסכים למנוע מהאדם להגיע אל הנקודה הפנימית של כל דבר ודבר כי כל הבריאה, אומר רבינו, כל הבריאה מילה חיות אור ותענוג רוחני והרצונות של העולם הזה זה מסכים שלא לא מאפשרים לנו להגיע אל הנקודה הפנימית. נראה קצת דוגמאות מה שמובא בספרים נראה קצת דוגמאות של קודם כל של קצה נטעם בקצה המזלג לא קצת דוגמאות של החוכמה שיש ב, בלשון הקודש כמובן שכל זה מה שאנחנו אומרים זה מובא הרבה בספרי הקבלה ו, ומה שאנחנו נוגעים זה אפילו לא כטיפה מן הים בדברים האלה דוגמה, רבנו הארי כותב, יעקב אבינו, המלאך התגלה לו בשעה שהוא היה אצל לבן והמלאך אמר לו והנה אני רואה את הצאן, עתודים עולים על הצאן. כל אשר לבן עושה לך, עתודים עולים על הצאן. אומר רבנו הארי הקדוש, מה הוא אמר לו? עתודים, בפשטות שמה היה סיפור עם הכבשים של יעקב אבינו, של לבן, הפשט של המאורעות שהיו שמה אומר הבן נוהרי אבל כל דבר יש לו את הסוד את רובד הסוד אז הוא אומר מה זה עתודים אומר עתודים זה מלשון מה עתיד להיות זה בחינת רוח, עולמות רוחניים שעתידים להתגלות לעתיד לבוא מה העולמות האלה איפה העולמות האלה יהיו יעלו על הצאן העתודים עולים על הצאן מי זה הצאן אז אומר הבן נוהרי קדוש עם ישראל נקרא צאן קדושים לכן יש כזה מימרה ידועה אתם צאני צאן מרעיתי או צאן קדושים המילה צאן מרמזת על עם ישראל שאומר הבן נוהרי הקדוש למה דווקא המילה צאן מרמזת על, על... למה דווקא המילה צאן מרמזת על עם ישראל? מה הקשר בין המילה צאן לבין, לבין המציאות של עם ישראל? אז אומר הבן נוהרי כך אני אקח את המילה צאן נחלק אותה לשתיים צדיק א' ונון סופית צדיק א' זה ידוע זה הרבה ידוע בזוהר הקדוש ובעוד ספרים קדושים שהצ״א גימטריה של המילה צ״א תשעים ואחד צ״א זה תשעים, א' זה אחד, ביחד תשעים ואחד זה שילוב, כשאנחנו עושים שילוב זה נקרא שילוב הוויה מה י״כ ו״כ עם ה״א ביחד הגימטריה תשעים ואחד אז הצ״א מרמז על הוויה עדנות מה זה הוויה עדנות? מה זה אומר שאנחנו משלבים את האותיות של הוויה עדנות ביחד מה זה אומר, מה, מה זה אומר זה למעשה שאנחנו עדנות, זה ההנהגה של העולם הזה בהסתרה ובצמצום, הוויה זה השגחה פרטית שכל העבודה שלנו זה בתוך ההסתרה והצמצום של העולם הזה לראות בכל דבר, לזכות לראות בכל דבר את, ה, את ההשגחה הפרטית. לכן הוויה אדנות זה, זה לראות בעולם הטבע את ההשגחה הפרטית. זה הצדיק א', זה הצדיק א' של המילה צאן. מה זה הנון הסופית? הנון הסופית זה מובא הרבה בספרים הקדושים. זה לרדת למטה אל העולם שלנו לעשות את הייחוד הזה אבל היה אדנות בעולם שלנו. אומר רבנו הרקדוש לכן אנחנו נקראים צאן, עם ישראל נקרא צאן קדושים, או צאן אתם צאני צאן מרעיתי בגלל שזה העבודה שלנו וכל זה זה נרמז במילה, במילה צאן. אז ה... זה, זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת זה כתוב בגמרא במסכת מכות, הגמרא מספרת שהיו ארבעה חכמים שהם חיו בזמן סוף תקופת בית המקדש השני, והארבעה חכמים האלה גם ראו את חורבן בית המקדש. זה היו רבן גמליאל, רבי, אל... רבי, אל... רבי אלעזר בן עזריה, רבי יהושע ורבי עקיבא. אלה היו ארבעה חכמים. והם הם חיו בסוף תקופת בית המקדש השני והם ראו את חורבן בית המקדש. מספרת הגמרא שפעם אחת הם עלו לירושלים, וזה היה אחרי החורבן כבר, הם עלו לירושלים והם ראו שועל יוצא מקודש הקודשים. אומרת הגמרא ברגע שהם ראו את השועל יוצא מקודש הקדשים מיד רבן גמליאל רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע התחילו לבכות ואילו מה רבי עקיבא עושה? ורבי... מה? מה היה? <עוד> צחק. אז, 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 אז אתם אומרים מצחק אז אתם צודקים רק כתוב בגמרא ורבי עקיבא מצחק יש גרסה בצ, בצד של הגמרא שכתוב לא היה מצחק אלא היה משחק, משחק. מה זה משחק? כמו שכתוב אז ימלא שחוק פינו, יושב בשמיים משחק. אנחנו רואים שלמילה צחוק יש דרך אחת להגיד צחוק כמו שאמרתם וכמו שבאמת כתוב בגמרא לפני ההגעה אבל ההגעה אומרת שזה לא מדויק לא צריך להיות, לא רק להגיד שרבי עקיבא היה מצחק אלא רבי עקיבא היה משחק מישהו יכול להגיד מה ההבדל? מה, מה זה משנה? מצחק, משחק, מה ההבדל? אומר רבנו אריה הקדוש, כמה סודות יש בסיפור הזה שעכשיו אמרנו? דבר ראשון, שאלה גדולה, מצחק או משחק? למה הוא בכלל באמת? הרי הם שאלו אותו, אמרו לו רבי עקיבא, המקום שכתוב בו, הזר הקרב יומת, קודש הקודשים. עכשיו שואלים ילכו בו ואתה מצחק או משחק? זה הזמן של לצחוק? מכזה דבר צוחקים? אמר להם רבי עקיבא למה אתם, אתם בוכים? אמרו לו תראה את החורבן מה השאלה למה אנחנו בוכים? על זה שאנחנו בוכים אין שאלה שאלה יש על למה אתה צוחק אמר רבי עקיבא אמר להם אני אגלה לכם סוד אני רואה בזה סודות בדבר הזה אני רואה סודות מה הסודות? אומר אתם רואים חיה טמאה יוצאת מקודש הקודשים נכון? אמר להם אתם יודעים מה זה החיה הזאת שועל? שועל זה אותיות שע"ל במילה שועל יש שע"ל שע"ל ידוע בספרי הקבלה שכל האור האלוקי המושפע לעולם שלנו מנהיג את העולם שלנו הכל נרמז באותיות האלה שע"ל ידוע אפשר ללמוד חודשים מה זה השע"ל ידוע זה סודות מאוד גדולים בקבלה אמר להם רבי עקיבא מה אני רואה כשהיה בית המקדש ועם ישראל היה זכאי לזה ראינו עין בעין איך כל השפע של העולם יוצא מבית המקדש עבודת הכהנים עבודת הקורבנות והיה, ואז התקיים כי מציון צא צא תורה ודבר השם ירושלים, מכל העולם באו ללמוד חוכמה ותורה בירושלים לא היו חכמים כמו חכמי ירושלים זה היה ידוע בכל העולם בכל העולם היו יודעים בדרך אגב זה לא כל כך יודעים את זה אבל כמעט כל החוכמה של התרבות המערבית היום בנויה על הפילוסופיה היוונית אריסטו אפלטון סוקרטס מאיפה הם ידעו את כל זה כתוב במדרש הם באו לירושלים ולמדו את זה, משמעון הצדיק, מתלמידי ירמיהו הנביא, גם הם קיבלו בעצם את החוכמה מחכמי ירושלים, כי כל, כל האור היה יוצא מירושלים. אמר להם רבי עקיבא, עכשיו שנחרב הבית, אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ממקום אחר? זה, הוא שינה את המקום? הוא לא שינה את זה למכה, זה סתם דמיונות של כמה מוסלמים, הוא לא שינה עכשיו את האור ואת השפע האלוקי, הוא לא העביר את זה למכה, זה נשאר בירושלים, אז מה ההבדל? בין זמן בניין בית המקדש לבין זמן החורבן אמר להם רבי עקיבא שועל זה חיית מאה הוא אומר עכשיו זה מתלבש בתחפושות ובמלבושים כאילו זה בא דרך כוחות של הטומאה אבל באמת לאמיתה כל, הק... כל האור האלוקי כל השפע הכל זה אותו דבר כמו שהיה בזמן בית המקדש אלא שבזמן בית המקדש ראו בגילוי מה זה עכשיו זה בהסתרה ולנו יש עבודה למה אז מה זה מה התיקון יש בזה שיש בזה הסתרה העבודה שלנו, אומר עליהם רבי עקיבא, זה להיות משחק ולא לבכות על זה, אלא להבין שכמו שהקדוש ברוך הוא מלך ולפני החורבן ככה הוא מולך בדיוק אותו דבר גם אחרי החורבן. עכשיו זה במלבושים, זה בתחפושות. לכן רבי עקיבא לא היה צוחק אלא רבי עקיבא היה שוחק. שוחק. אומר רבנו אריה הקדוש, מה ההבדל בין צוחק לשוחק? אומר רבנו אריה הקדוש, צוחק בגימטריה זה אור. 207, ב, ב, עם האותיות של זה זה 207, שוחק, זה בדיוק 414 פעמיים אור, אומר, אומר רבינו הרי קדוש, מה זה אור? ברוחניות, כשאנחנו מדברים על המושג אור ברוחניות, מה זה הכוונה לאור ברוחניות? אור ברוחניות זה דת, זה הבנה, זה, זה השגה, אומר, רב, אומר להם רבי עקיבא, צוחק זה אדם ששמח מאיזה עניין, מעול, מענייני העולם הזה אז הוא צוחק אדם שוחק זה אדם ששמח כשהוא רואה את הפנימיות של כל הבריאה, של כל העולם. לכן רבי עקיבא צריך לגרוס בגמרא, לא רבי עקיבא היה שוחק, אלא שוחק. כי הוא ראה את הפנימיות של כל, של כל הבריאה ושל כל העולם. זה עוד דוגמה לכמה כמה סודות ותורות יש לנו בתוך ה, הלשון שלנו. נראה עוד דוגמה אחת, עוד דוגמה אחת שקשורה קצת ל, לימים שלנו עכשיו, תשעת הימים. כתוב זה קושייה שמאוד רבים מקשים את הקושייה הזאת. כשאנחנו מסתכלים על מושג האריה, כשאנחנו מסתכלים על מושג האריה, האריה, מה הוא מסמל בעולמנו? מה הוא מסמל? גבורות, עוצמה, כוח, מה? וגם, תמיר אומר נכון, אריה בגימטריה זה 216, זה בדיוק גימטריה של המילה גבורה, אדרבה, זה מתאים גם למציאות שלה. למציאות של אריה אנחנו רואים יעקב אבינו שברך את יהודה מה הוא אומר לו קרא רבץ כערי וכלביא מי הקימנו אז הוא רוצה לציין את גבורת יהודה יעקב אבינו אז הוא מציין הוא, מס... הוא אומר בטור, בצורה של סמל על גבורת האריה הוא מסמל את זה על גבורה של יהודה על הדגל של מחנה יהודה היה דמות של אריה העניין, הגב... העניין של הגבורה אז כולנו יודעים רואים את זה כל אחד מן הסתם ראה פעם שאגה של אריה זה דבר שמעורר אימה. בספר יחזקאל, בספר יחזקאל מצוין בתחילת הספר יחזקאל הנביא ראה זה נקרא בסודות המרכבה העליונה. מה זה המרכבה העליונה? המרכבה העליונה יש בזה את כל השורשים וכל הכוחות הרוחניים שמנהיגים את העולם שלנו. והנביאים, היו נביאים שראו את זה במראה נבואי ראו את כל השורשים של ההנהגה של העולם הזה. אחד מהם זה היה יחזקאל הנביא, הוא ראה את כל השורשים, זה נקרא בסוד המרכבה העליונה. והנביא היה רואה את זה בצורה של דמות מסוימת או דמויות מסוימות והוא היה מבין מתוך זה יסודות רוחניים עמוקים מאוד. הוא אומר, כתוב בספר יחזקאל, הוא ראה את המרכבה מורכבת מארבעה צדדים, ארבעה פנים, מצד ימין אריה, מצד שמאל שור, באמצע הנשר והאדם. זה היה הדמויות שהוא ראה באמצע. אנחנו יודעים כל התורה המלאה מהנקודה הזאתי יש ימין ושמאל. צד ימין מה מרמז צד ימין? מידת החסד. צד שמאל מה מרמז? מידת הגבורה. החסדים והגבורה מתחלקים לימין ושמאל. מעניין שהיום בפוליטיקה אולי זה קצת הפוך זה, זה נראה שהגבורות הלכו לימין זה כנראה זה כתוב שצריך לאחד את הצדדים אז הימינים לקחו את הגבורה הסמאלים אבל באמת ברוחניות ימין תמיד מרמז כל התורה מלאה מזה שהימין זה מרמז על הנהגת החסד השמאל זה מרמז על הגבורה פלא גדול מאוד איזה דמות הוא ראה בימין יחזקאל הנביא אריה פני אריה הוא ראה את זה בימין זאת אומרת שלמעלה למעלה האריה מסמל לא את הגבורה מה הוא מסמל? את החסד זה עולם הפוך ראינו ממש ראינו פה עולם הפוך האריה למטה כל כך גבורה ושם למעלה הוא שורש כל מידת החסד. איך זה מסתדר? איך זה מסתדר הדבר הזה? זה, זה כתוב, זו שאלה ששואלים את זה הרבה בספרים הקדושים. התשובה היא נפלאה מאוד. כל הגבורות שאנחנו רואים למטה, כוונה ההנהגה, שהרבה פעמים אנחנו נמצאים תחת הנהגה של גבורות. כשאנחנו נמצאים תחת הנהגה של גבורות הכוונה צמצום, הסתרת פנים, אדם לא מצליח, ביזיונות. וכן הלאה, מה שברוך השם מדי פעם בפעם עובר על כולנו, עובר על כולנו איזה הסתרת פנים, קשיים, התמודדויות, זה נקרא הנהגת הגבורות למטה. אומר, אומר כתוב בספרים, מדוע יחזקאל ראה את פני אריה בימין? תדע לך, יש אריה תחתון, אריה למטה, ויש אריה עליון. האריה התחתון למטה הוא גבורות, אותו אריה למעלה הוא חסדים. מה הכוונה? כל הגבורות בעולם הזה זה הכל חסדים, הכל זה לטובתנו. כשאדם עובר עליו קשיים, התמודדויות, בעולם הזה, האדם מרגיש צר מזה לפעמים. מתמודד, קושי, עובר על כל אחד מאיתנו, עובר כל מה שעובר. אומרים אומר מה שיחזקאל ראה, ללמד אותנו תדע לך. כל הקשיים שאתה עובר בעולם הזה, הכל זה רק, זה רק רחמים וחסדים. ומה העבודה שלנו? העבודה שלנו תמיד, זה העבודה של התבוננות שבדת. תעלה את האריה התחתון לאריה העליון. מה זאת אומרת להעלות את ה... מה, אני אקח אריה ואני אעלה אותו למעלה? מה הכוונה להעלות את האריה התחתון לאריה העליון? בדעת שלנו להבין שכל הגבורות וכל הצמצומים וכל הקשיים שאנחנו מתמודדים, מה זה? הכל חסדים של הקדוש ברוך הוא. זה, רק שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו במידת החסד, אומר רבנו אריה קדוש, שזה יורד למטה זה מתלבש בגבורות, זה ניסיון. כי הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, איך אנחנו נתמודד נכון עם הדברים. ברגע שאנחנו מבינים שבאמת הכל זה רק לטובתנו, כל הקשיים זה רק לטובתנו, מיד אתה לוקח את כל הקשיים ואתה מעלה אותם למעלה. לא שמעתי לפני כמה שנים אחד הצדיקים אמר, אז הוא אמר זכיתי למה שזכיתי לא, לא בזכות הגלידות שאכלתי, אלא בזכות הקשיים שהתמודדתי איתם. כשאדם מתמודד נכון עם דברים בעולם הזה, מה קורה? אדם מתעלה, נהפוך הוא. זה, לפני, אני זוכר שלפני הרבה שנים קראתי איזה מחקר של סטטיסטיקה בפסיכולוגיה, היה כתוב שם ילדים שעברו קשיים בילדות שלהם רא, ראו שהם יצאו עם אופי יותר מחושל ברוב המקרים יצאו עם אופי יותר מחושל יצאו עם uh, יותר יכולת להתמודד עם דברים בחיים אבל מתי זה יכול להתקיים? זה מתקיים כשאנחנו מעלים את האריה התחתון לאריה העליון זה עלייה בדעת מה זה, ומה זה העבודה הזאת? להבין שכל מה שקורה איתנו זה בעצם רחמים וחסדים ולא דינים וגבורות וגם כשאדם מקבל איזה צער להבין תדע לך בתוך הצער הזה מסתתר פה משהו טוב רק תמתין תחכה בסבלנות תחכה בסבלנות ש... ואז אתה תזכה לראות את זה הבעיה שהדור שלנו זה דור של התגברות הבחינה התחתונה מה הכוונה? יש מסך ויש פנימיות הראי התחתון זה הציור על המסך הסרט על המסך הערי העליון זה ההתבוננות שלנו בפנימיות הדבר להבין כמו שהיה רבי עקיבא שגור בפיו כל ימי חייו כל מה שהשם עושה הכל לטובה כל מה להעביר רחמנה לתו עביד אז יש חיצוניות יש פנימיות מה, מה, למה בדור שלנו אנחנו רואים שכמעט כולם בשיגעונות חרדות בעצבויות דיכאונות כל אחד אנחנו יודעים כל אחד עובר עליו מה שעובר עליו זה היום 80 אחוז 85 אחוז משתמשים בהרגעה במדינת ישראל הייתי לפני שנה וחצי בארה״ב אמרו לי שמה זה עוד יותר כל העולם בעצם חי במסכים לא בפנימיות לכן יש כל כך הרבה כל כך הרבה בעיות בעולם הרגש של האדם כי חיים את האריה התחתון אם חיים מה, מה חיים את המסך של המציאות את המסך של העולם לכן הכל זה היום הכל זה מסכים בטלוויזיה, במדיה, בתקשורת, הכל זה רק מסכים. צריך לדעת, מה שאדם רואה במסך, זה מסך. תדע לך, זה רק הסתרה. ומה צריך לעשות? להסתכל בפנימיות שיש בכל דבר. להבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ברחמים, מנהיג אותנו בחסדים, הוא מביא אותנו לאיזשהו מקום, אם זה בכלליות, אם זה בפרטיות. יש, בפרשת השבוע, שתהיה בשבת הקרובה, בפרשת דברים, אנחנו מתחילים לקרוא ספר דברים, כתוב סיפור הסיפור המאוד ידוע סיפור של חטא המרגלים שהיה לעם ישראל במדבר למעשה למעשה, אז זה, זה היה שנה אחרי מתן תורה אילו ישראל הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל וגם זה כתוב, כל, כל זה כתוב בפרשה כי משה מזכיר לעם ישראל בסוף תקופת המדבר מזכיר מה היה בשנים הראשונות של תקופת המדבר והקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל רב לכם שבט בהר הזה פנו וסעו דרך הר האמורים ואל כל שכניו רש"י וחז"ל אומרים, קדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, זהו, גמרנו את תקופת המדבר, כנסו לארץ, הכל בסדר, ה... בלי מלחמות, אתם מקבלים את ארץ ישראל בלי מלחמות. הם רצו מרגלים, הם רצו לשלוח מרגלים, לדעת לקראת מה הם הולכים. ש... כשהם שלחו את המרגלים, ארבעים יום, ידוע, ארבעים יום, ארבעים לילה הלכו המרגלים בארץ ישראל. הם יצאו בכ"ט סיוון, המרגלים, זה שלושים יום של חודש תמוז, שלושים יום עוד, וזה, למעשה זה יומיים של חודש סיוון, שלושים יום של חודש תמוז ועוד שמונה ימים של חודש אב, חודש שבו אנחנו נמצאים. עכשיו התאריך אצלנו זה ו' אב. המרגלים, באיזה תאריך הם חזרו? המרגלים חזרו אחר הצהריים של ח' באב. ח' באב הם חזרו. כשהם חזרו המרגלים, מה הם אמרו לעם ישראל? ארץ, זבת חלב ודבש, ארץ טובה, אפס. כי אז העם היושב במבצרים. חזק הוא ממנו, לא נוכל, אנחנו לא יכולים, יש להם ערים גדולות ומבוצרות בשמיים. המרגלים, עשרה מתוך השתים עשרה מרגלים, חוץ מכלב, בן יפונה וחוץ מישוע בן נון, מסרו מסר לעם ישראל. אנחנו לא יכולים להיכנס לארץ, אנחנו לא יכולים להיכנס, החלישו את דעתם של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר להם ארבעים יום לפני זה, אתם תכנסו, לא יהיה שום בעיה. המרגלים באים ואומרים להם, לא, אי אפשר להיכנס לארץ. שימו לב, שימו לב, עכשיו עם ישראל יש לו ניסיון, מצד אחד יש את הציווי של הקדוש ברוך הוא, פנו וסעו דרך הר האמורית, תיכנסו לארץ לא יהיה שום בעיות, המרגלים באים ואומרים לא, אי אפשר לכבוש את הארץ הזאת, ארץ עוצמתית, העמים הגדולים והענקים, והיינו בעיניהם כחגבים, מי אנחנו בכלל שנוכל להילחם כנגדם? לעם ישראל יש ניסיון עצום, מה הניסיון של עם ישראל? האם לשמוע, לשמוע לקדוש ברוך הוא ולמשה רבנו, שמשה רבנו אומר בשם הקדוש ברוך הוא אין שום בעיה ניכנס, או המרגלים אומרים, אומרים להם לא, אפס כי אז העם היושב במבצרים. מה כתוב? עם ישראל לא עמד בניסיון הזה, עם ישראל נכשל בניסיון הזה. לכן כתוב, ותרגנו בו עליכם, ויבכו כל העדה בלילה ההוא. קודם כל, בחו כל הלילה, לילה של בחיות זה היה. איזה לילה זה? הבחיות? אם, אם הם חזרו בחטא באב אחר הצהריים, ליל תשעה באב, בכו, ויבכו כל העדה בלילה ההוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם בכיתם בכייה לחינם, ואני אמרתי לכם, הארץ טובה, תיכנסו. אתם בכיתם בכייה לחינם, תתקנו את הבכייה לחינם על ידי בכייה לדורות. כל האסונות הכי גדולים של עם ישראל היה בלילה הזה. חורבן בית המקדש הראשון, חורבן בית המקדש השני, גירוש ספרד היה בתשעה באב. היה גירוש גדול מאוד של יהודי אנגליה לפני 600 שנה, היה בתשעה באב. היום הזה זה יום שרודף אחרי עם ישראל. למה? מדוע זה רודף אחרי עם ישראל היום הזה? בגלל הבכייה לחינם. שימו לב מה היה? מסך. הוקרן סרט. הם ראו בסרט, הם הביאו איתם צילומים. זה לא היה בעיה, היה, היה להם איזה מצלמות מאוד משוכללות. הם צילו את זה בתלת מימדי. עשו אלוגרמות של ארץ ישראל. ראו ענקים עצומים, ראו מסכים עם ענקים עצומים. הקדוש ברוך הוא אומר להם, פנו, סעו, הכל בסדר. אין שום בעיה, תיסעו. אבל הם רואים סרטים. זה, זה היה, אז היה, הוט כבר שידרה שידורים מארץ ישראל, שידורים חיים מארץ ישראל. היה, זה. ראו את כל זה, ויפקו כל העדה בלילה ההוא. אבל שימו לב עד היכן ההטעיה והיצר רע. מתחילים להאמין למסך, תראו עד היכן זה מגיע. כתוב בפרשה שלנו. ותרגנו באוהליכם ותרגנו ותבואו בטענות באוהלים זה היה ליל תשעה באב ותרגנו באוהליכם מה, מה, הם, מה הם רגנו מה הם טענו ותאמרו בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו שימו לב איך יכול להיות כזה דבר מה אומר עם ישראל כתוב בפורה, בתורה והתורה היא אמת מה כתוב פה בתורה כתוב בתורה דבר נורא מאוד עם ישראל אומר אנחנו עכשיו ראינו את הסרט של ארץ ישראל, סרט עם היה מצלמות מאוד משוכללות, ראינו, הם ענקים, הם עצומים, היה, המסכים היו פתוחים, הם רואים שיש פה עם עצום, יש פה ניסיון, המרגלים אומרים להם אי אפשר להילחם כנגדם, הקדוש ברוך הוא ומשה רבנו אומר, אל, ת, אל, ת, אל, ת, אל תפחדו, כנסו לארץ, אל תפחדו, הם נכנסו לפחד, תראו, ברגע שמתחילים להאמין למסך, עד היכן הם מגיעים, מישהו יכול להסביר את הפסוק הזה? עם ישראל שקיבל, הדור שקיבל את התורה וראה את כל הניסים של יציאת מצרים, מה, מה הם אומרים? והתורה זה אמת, אם זה כתוב בתורה ככה זה היה, מה, מה, מה הם אומרים? בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים להשמידנו. למה הוציאו אותנו מארץ מצרים? נגיד לכם למה הוציאו אותנו מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אותנו, הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אתכם? מה הוא לא יכול להשמיד אתכם במצרים? והוא צריך להביא אתכם לארץ ישראל כדי להשמיד אתכם? יש שטות יותר גדולה מזאת, אפשר להגיד דבר שטות יותר גדולה מזאת? ושימו לב מי אומר את זה, הדור שראה עשר ניסי, עשר מכות במצרים, את יציאת מצרים, קריעת ים סוף, מלחמת עמלק הם ראו, הם זה, זה, כל זה זה היה תוך שנתיים, זה מה, בשנתיים היה גילוי מאוד גדול של, של ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, לא היה דור מעולם, כתוב מעולם לא היה דור שראה כאלה ניסים גלויים, אחרי כל זה ברגע אחד מה היצרה מביא אותם לחשוב? הקדוש ברוך הוא שונא אותנו, הוא רוצה להשמיד אותנו. הכל זה היה תרגיל, רק בשביל להשמיד אותנו. מישהו יכול להבין כזה דבר? תראו מה, מה זה חודש אב. זה תשעה באב, הטעות הזאתי. שימו לב, לכל חודש בחודש יש מזל. מזל זה נקרא השורש הרוחני והשפע של כל חודש בחודש. בדרך אגב, המזלות, המזלות ש... היום כל, כל האסטרולוגיה בעולם משתמשים, אין האסטרולוגיה של הגויים, אין האסטרולוגיה של היהדות. יש 12 מזלות, חודש ניסן זה טלה, חודש אייר זה שור, וכן הלאה. חודש אב, מה, מה, מה המזל של חודש אב? אריה. האריה התחתון התגבר על האריה העליון. הפחדים של העולם הזה התגברו על הדעת האמיתית. במקום להעלות את זה לאריה העליון, ולדעת שכל ההסתרה הזאתי כל מה שהמרגלים ראו, כל הסרט הזה על המסך זה האריה התחתון. אין עוד מלבדו, והקדוש ברוך הוא רק יעשה לנו ניסים ונפלאות, ואין מה לפחד. זה להעלות את הגבורות של האריה התחתון אל האריה העליון. במקום להעלות את כל זה למעלה, הם נכנסו לתוך הסרט. אתם מכירים את זה שלפעמים אדם רואה סרט ואחר כך הוא בוכה, קשה להרגיע אותו, הוא הגיבור או מישהו נפגש שם, אחר כך הוא לא, לא מתאושש. זה אדם יכול לזה, לפעמים ללכת שבוע עצוב. מהסרט אבל זה סרט זה, זה סרט זה, ככה זה החיים שלנו זה סרט יש, יש מסכים אנחנו יותר מדי נכנסים לתוך העלילה ולא רואים את השורש את השורש העליון של הדבר לכן חודש אב חודש אב שכל הניסיון היה בחודש אב כל החורבן היה בחודש אב זה המזל שלו זה אריה אריה למה כי הם היו צריכים בלילה הזה היו צריכים לעלות את האריה התחתון לאריה העליון במקום לבכות ויבכו כל העדה בלילה ההוא, מה הם היו צריכים לעשות, עם ישראל? מה היו צריכים לעשות? ריקודים? לרקוד, בך רבנו להגילה, אומן אומן ראש השנה, היו צריכים לעשות ריגולים, ריקודים כל הלילה. אז להפוך את כל הפחדים האלה לשמחה, לאמונה ולהתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא להעלות את האריה התחתון לאריה העליון, לראות שהגבורות למטה זה הכל חסדים. ודרך אגב, אם הזכרנו את העניין של המזלות, אז זה מאוד מעניין, זה כל אומות העולם אלפי שנה משתמשים באותן מזלות, באותן מזלות של החודשים, טבת, שם זה קצת, הם עושים את זה לפי החודש הלועזי, זה גדי וכן הלאה כל החודשים, מה המקור, איך כל העולם קיבל את אותן מזלות, הרי המזלות זה צורות מסוימות בשמיים, אפשר, הצורות האלה הן לא, לא מוחלטות, זה לא שיש שם צורה מוחלטת ומוגדרת של הדבר הזה אלא כל המקור זה ספר היצירה, ספר היצירה של שכתב אברהם אבינו, משם כל האומות קיבלו את זה, כל העולם קיבל את זה בעצם מספר היצירה של, של אברהם אבינו. אז העבודה שלנו זה, העבודה שלנו זה לקרע, זה לראות את ההנהגה ואת ההשגחה של הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות, בתוך המציאות של ההסתרה שבה אנחנו נמצאים, ואז אנחנו מתחברים ממקום אחר לגמרי. יש אחד מגדולי המפרשים, צדיקים, רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא כותב בספר שנקרא פרי צדיק, הוא אומר אם עם ישראל באותו לילה, שבו, ליל תשעה באב אם עם ישראל היה אומר הארץ טובה שומעים לכלב בן יפונה ליהושע בן נון ואומרים לא מקבלים את דברי המרגלים או יותר מזה אם המרגלים בעצמם היו אומרים הכל בסדר בואו ניכנס ולא היה את כל המהלך הזה מה היה קורה בעצם מה, מה, מה היה אמור לקרות ההיסטוריה השתנתה לגמרי אומר רבי צדוק ליל תשעה באב זה שהם בכו קודם כל כמו שאמרנו הם היו צריכים לרקוד באותו לילה היו צריכים לעשות שם מוזיקה תזמורות כל הלילה בבוקר לארוז את הציוד למחרת בי' באב שלושה ימים הולכים לארץ ישראל בי' ג' באב נכנסים לארץ ישראל אומר רבי צדוק באותו שנה בטו באב ט' ו' באב היו בונים את בית המקדש משה רבנו היה בונה את בית המקדש והיה בעצם גאולה כבר שלושת אלפים שנה היינו כבר בימות משיח שלושת אלפים שנה כל זה זה התעכב בגלל, בגלל הנקודה הזאתי. אז זה, אז מה, מה העבודה שלנו? להעלות את האריה התחתון לאריה העליון. אומר רבנו הרי הקדוש דבר מאוד עמוק בדבר הזה. הוא אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וברא את האדם בתוך העולם, הוא ברא למעשה גם את הכוחות. האדם, צריך לדעת, אדם יכול לחשוב. אנחנו רואים, אנחנו רואים שסוס לא חושב, אדם חושב. חמור לא מדבר, ואדם כן מדבר. מאיפה כל השורי... מה המקור של כל זה? אומר רבנו הרי הקדוש, זה כתוב בחז"ל, הקדוש ברוך הוא נתן בנו את הכוחות האלה. נתן לנו כוח של חוכמה בינה ודעת, נתן לנו כוח הדיבור. זה הכל בעצם סדר הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אומר רבנו הרי הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ברא באדם שתי מדרגות בעניין הראייה. כל החושים זה גם כוחות שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו. ובעניין וב, הראייה, יש ראייה תחתונה ויש ראייה עליונה. מה הכוונה? מצד אחד העין רואה כפשוטו את העולם הזה. אדם רואה מה, ש, מה שקורה. שוב, אמרנו מה זה העולם הזה אם לא מתבוננים פנימה? מסך. אז רואים את ה, הראייה התחתונה, זה רואה את העולם כפי שהוא. אבל אומר הבנו הרי קדוש הקדוש ברוך הוא ברא באדם גם כוח של ראייה פנימית ועליונה זאת אומרת בכוח המחשבה כשאדם מתבונן בדברים ומסתכל בפנימיות של הדברים אז האדם יכול לראות ולעתיד לבוא ייפתח המקום הזה המדרגה הזאת נוכל לראות דברים אחרים לגמרי פתאום נוכל לראות איך כל הבריאה בראייה יש ראייה מי זכה לראייה הזאתי? הנביאים היה להם בחינה מהראייה הזאתי עם ישראל במתן תורה איך כתוב בפסוק? וכל העם רואים את הקולות, כל העם רואים את הקולות, קולות שומעים, קולות, קולות לא רואים, למה כתוב וכל העם רואים את הקולות? נפתחה לפני עם ישראל הראייה העליונה, ומה שהם משיגים בהשגה של שמיעה, הם השיגו את זה בהשגה של ראייה עליונה. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, יש ראייה תחתונה, רואים את העולם הזה, יש ראייה עליונה, רואים את הפנימיות של העולם הזה, והעבודה שלנו זה להתחבר תמיד עם הראייה העליונה. שימו לב, ראייה, איזה אותיות אלה? אריה. בכוח הראייה אנחנו מעלים את האריה התחתון לאריה העליון. זה מה שהבן אומר פה בסודות של לשון הקודש. אחד הדברים של העבודה להעלות למעשה את, את התחתון לעליון, אנחנו רואים את זה מתוך הפרשה שלנו. היצר הרע מציג לנו, מציג לנו סרט שלם, את המהלך שלם. בעצם מה מטרתו? מה המטרה הפנימית שלו? להביא אותנו פירוד מהקדוש ברוך הוא, זו הנקודה שלו. הוא יכול להכניס באדם מחשבות כאלה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי. והעבודה שלנו כדי לעלות מהראייה התחתונה, לראייה העליונה, מהראייה התחתונה לראייה העליון, זה על ידי שאנחנו זוכים לדעת שאין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא נפרד מאיתנו, ואין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו. אין מציאות כזאתי. הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב ולא שונא שום יהודי חס ושלום אבל אז איך דור דעה שקיבלו תורה אומרים בשנאת השם הוציאנו, הוציאנו השם ממצרים להשמידנו איך יכול להיות מכאן נלמד גודל הכוח של היצר רק כמה שהוא יכול לשכנע אותנו בדבר הזה והעבודה שלנו תמיד זה לזכור ברגע שאנחנו שומעים בקולנו את הקולות האלה הקדוש ברוך הוא נמאס ממך אין לו, לו כבר חשק איתך זה... אבל כתוב שכל עם ישראל יש לו תיקון, יש לו תקווה, ולא ידח ממנו נידח. מה היצר רע אומר לנו בזמן הזה? נכון, אתה צודק, יש כלל גדול ולא ידח ממנו נידח. כל יהודי בסופו של דבר <coughs> ימצא את מקומו. אבל היצר רע יודע להגיד לנו, מה הוא יודע להגיד לנו? בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אתה יוצא מן הכלל. בכלל הזה שלא ידח ממנו נידח, אתה יוצא מן הכלל. לכן כל הכוח של היצר רע זה מתחיל בליל ח' באב שזה היה ליל חורבן בית המקדש בשנאת השם הוציאנו ממצרים להשמידנו הכוח של היצר רע זה לעשות פירוד פירוד באמונה שלנו בדעת שלנו במחשבה שלנו מהקדוש ברוך הוא כמו שהזכרנו בעבר, בעבר הזכרנו כמה פעמים את הנקודה הזאת שאחד מהבחינות מה... הכי מתנגדות לאמת בעולמנו זה אמר, הזכרנו את זה כמה פעמים, זה הנצרות. הנצרות זה, זה מיסודות השקר המחשבתי, הרוחני. שימו לב, מה, כל הנצרות בעצם, על מה היסוד שלה ועל מה היא מתבססת. מה כל, כל, כל היסוד שלה, על מה היא מתבססת בעצם? איך נקרא הספר שלה? הברית החדשה. אם הספר נקרא הברית החדשה, מה זה אומר? ממילא זה אומר שהייתה ברית ישנה. כי אם הייתה רק ברית אחת הם לא היו קוראים לזה הברית החדשה, הם קוראים לזה ספר הברית. מזה שהם קוראים לזה הברית הישנה, החדשה, משמע שהם בעצמם מסכימים שהייתה ברית ישנה. אם היינו שואלים אותם מה זה הברית הישנה, הם כותבים את זה במפורש, מה זה הברית הישנה? מתן תורה, הר סיני, זה הברית הישנה. אז למה הקדוש ברוך הוא קרא, עשה ברית חדשה? מה תהיה התשובה שלהם? הוא התאכזב מאיתנו, כמה צ'אנסים הוא יכול לתת לכם, הנצרים אומרים, כמה צ'אנסים? אז... תראו נתן לכם את התורה נתן לכם נביאים בית מקדש ארץ ישראל כמה אתם מכזיבים אותו כמה... הוא, הוא, הוא רצה לעבוד איתכם אבל אין לו עם מי לעבוד התייאש ממכם, התייאש מכם קראת איתנו ברית חדשה שימו, זה השורש של לטעון את הטענה הזאת זה מתחיל מזה שעם ישראל בכה בליל תשעה באב ואמר בשנאת השם אותנו זה, הם טוענים בעצם את הטענה שכתוב פה בפסוק ברגע שעם ישראל קיבל את הדעה, את העצה הזאת, את המחשבה הזאת מהיצר הרע, משם בעצם כל היה, הכוח, כל היכולת בעצם לטעון את הטענה שהקדוש ברוך הוא שונא אותנו ועזב אותנו, משם זה נמשך. ברגע שאנחנו מאמינים במשהו, זה נמשך החוצה. מזה, בעצם זה עובר, עובר החוצה. לכן העבודה שלנו בנקודה הזאת, ויש, בעניין של תיקון תשעה באב, עכשיו זה ת, תשעה באב, חכמים קבעו לנו בעזרת השם השנה תשעה באב ודאי לא צמים השאלה אם נצום ביוד באב אז כנראה שלא נצום גם ביוד באב אדרבה נהפוך הוא אני ממליץ שכל אחד אם הוא יכול עד עד תשעה באב זאת אומרת יש לנו איזה יום היום שלישי בערב יש לנו עד יום שישי יש זמן עד יום שישי בערב אם אפשר לקנות כבש חי לא אוקיי, לא זה כבש חי לקשור אותו בבית בסלון לקשור את הכבש בסלון ובעזרת השם במוצאי שבת ניקח את הכבשים נעלה לבית המקדש נקריבו שם הקורבנות זה כנראה שזה מה שיהיה אז כך שלא זה אה, אני לא אומר את זה במאה אחוז אבל רוב הסיכויים שכן אז לכן זה אה, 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 יש, יש כבשים יש כבשים מספיק בחולון באזור חולון יש מספיק כבשים? מה? אה? צריך להביא לפה עדרים מה? אה? כולם אה? כבשים אה? אז אחד התיקונים, אחד התיקונים של תשעה באב זה מכיוון שהשורש, השורש היה, השורש היה בשנאת השם, השם שונא אותנו, זה להתחבר בדיוק עם הנקודה ההפוכה, השם אוהב אותנו. זה לשבת, להגיד את התפילות של תשעה באב ואנחנו מצטערים על חורבן בית המקדש ולדעת בתוך כל הקינות והתפילות שאנחנו אומרים על חורבן בית המקדש להגיד לקדוש ברוך הוא ואנחנו יודעים שאתה אוהב אותנו וזה התיקון של הלילה של הלילה של, של הבחייה לחינם עכשיו אנחנו שמחים לחינם מה זאת אומרת שמחים לחינם? בלי שום סיבה שאנחנו רואים בעין אפילו שבעין אנחנו לא רואים שום דבר נראה כי במסכים משדרים שידורים אחרים אבל זה מסכים צריך לזכור זה רק החיצוניות קדוש ברוך הוא ברגע אחד הופך עולמות ברגע, ברגע אחד הופך את כל העולמות, לדעת העבודה שלנו זה להתחבר עם נקודת אהבת השם ולהשיב ולה, לה, אל הלב הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא שנא אותנו ואז מכוח זה מתגלה למעשה הפנימיות הפנימיות של כל העולמות, של כל הבריאה מתגלה מכוח זה רבנו אומר יש חיצוניות ויש פנימיות, החיצוניות זה המסך, זה הסרט שאנחנו רואים כל יום יוצאים החוצה רואים סרט הנה יש פה רחובות יש פה עולם יש פה אנשים אבל אמרנו להתחבר עם הפנימיות זה במחשבה בדעת באמונה אנחנו מתחברים עם נקודה יותר פנימית אומר רבנו מה הסיבה שאדם מתחבר עם המסך ולא עם הפנימיות איזה כוח היצר הרע, מפתה אותנו להתחבר עם החיצוניות ולעזוב לעזוב, לעזוב את הפנימיות מה, מה עושה למעשה אומר רבנו כלליות התאוות של העולם הזה, מכוח התאוות של העולם הזה, אנחנו נחלשים בתוכנו להתחבר עם נקודת הפנימיות. אנחנו הולכים לנקודת החיצוניות. אנחנו, במסך הזה נראה שיש סרטים יפים, צבעוניים. לפעמים יש שם גם ריחות, לפעמים יש שם עוגת קצפת. בחוץ זה נראה, בחיצוניות זה נראה שיש דברים יפים. מה היצר המפתה אותנו? תישארו בחוץ. אומר רבנו הפיתוי הזה מונע מאיתנו להתבונן בעצם בהתבוננות הפנימית להסתכל מה יש מאחורי המסך הזה לראות את המציא, המציאות הפנימית אדם רק רוצה להתעורר ולחשוב על הפנימיות פתאום קופץ לו במסך הודעה יש עכשיו הודעות זה קופץ במסכים בקונדטוריה חדשה מווינה מייבאת עכשיו עוגת קצפת עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע באיזה רחוב בתל אביב, יש את הכתובת בתל אביב. האדם עוזב את כל ההסתכלות הפנימית, הולך לזה, נכנס לאוטו, הנוסע לשם לתל אביב, לקונדיטוריה. מה, המראה שהיה שם? זה לא ראינו מעולם כזה דבר. עכשיו יש כזה דבר שגם משדרים ריחות דרך זה, תלת מימד וכן הלאה. מביאים לנו את זה לתוך הבית. מה זה? פיתויים, פיתויים לא להיכנס, לא להיכנס פנימה. אומר, אומר רבנו, וזה ידוע, גם כתוב הרבה בספרים הקדושים, שמה הכוח המפתה ביותר להשאיר את האדם בחיצוניות של ההסתכלות ולא להיכנס פנימה, מה, מה, מה הכוח? העיניים, העיניים, מה העיניים רואות? ולא תטורו, מה העיניים? עוגות קצפת, כן, אז תמיר אומר עוגות קצפת, אבל הוא, שנינו מסכימים שהכוונה לפיתוי הכי גדול, שזה התאווה הידועה, זה, זה הפיתוי הכי גדול להישאר, להישאר בחוץ, אומר רבנו אם אדם מתגבר על זה, מה זה מתגבר על זה? לא נותן ללב ולדמים להוביל אותו. אלא, אומר בעל התניא, מוח שליט על הלב בתולדתו. כל הבריאה של העולם זה, לא שהלב יוביל אותנו, אלא המוח יוביל את הלב. אם יש, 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 יש התחברות עם העולם הזה, אבל לא זה יוביל אותי, אלא אני יוביל את המקום הזה. שצריך כן ושלא צריך לא. אבל אם אדם, אם הלב, התאוות, כל הרצונות שבלב מובילים את האדם אז, ה, אז האדם נשאר למעשה בחיצוניות כשזוכים להיכנס לפנימיות פתאום כל העולם משתנה פתאום מבינים ומרגישים ומתחברים עם מקומות אחרים לגמרי גם התאווה הידועה, מה שהיום, זה, מה שאני אגיד זה דמיוני זה, אני יודע זה גם דמיוני שהאדם יכול לא להתחבר ברצונות ובתאוות עם כל דבר שזז בכדור הארץ. היום זה ככה זה הולך. כל דבר שזז כבר מתחברים איתו באיזשהו אהבה, תאווה וכן הלאה. אלא, אלא גם בתאווה הידועה, האם זה קיים לפי התורה? ברור שכן, ודאי. מה זה כל העניין של בעל ואישה? זה הזיווג, זה החיבור האמיתי, שזה מתחיל מחיבור נפשי ורוחני של הנשמות שמתחברות, ואז יש את כל הקמת הבית. אבל צריך לדעת, לכל אדם בעולם, אומר הזוהר הקדוש, יש את הבת זוג שלו, אין אדם בעולם שאין לו את הבת, את הבת זוג שלו, באמת באמת, בהסתכלות הפנימית, בראייה הפנימית, אדם לא ירצה שום אישה בעולם אם זה לא הבת זוג שלו, בראייה הפנימית, אני יודע שזה נשמע דבר דמיוני היום, זה, זה נשמע שכל המסכים משדרים הפוך, אבל בהתגלות של המקום הפנימי לא יהיה שום תאווה לשום אישה בעולם, אלא אם כן זה הבת זוג שלו ושם הוא יוצא באמת שם להקים בית עם שום אישה אחרת בעולם הוא לא יוצא, ל... לא... אין לו שום משיכה לשם מדוע? כי זה שתי עולמות נפרדים לגמרי זה מאחורי המסך זה בהתגלות הפנימית יש את הדבר הזה לכן אומרת הגמרא, הגמרא בסוף מסכת תענית אומרת דבר פלאי דבר פלאי שעל פי התורה זה דבר פלאי אומרת לא היו ימים טובים לישראל כתוב באב וביום הכיפורים אומרת הגמרא ומה היה בימים הטובים האלה? בימים הטובים האלה היו בנות ישראל הרווקות, לובשות בגדי לבן, יוצאות לכרמים, היו חל... חולות בכרמים, רוקדות בכרמים. מסיבת טבע, זה היה מסיבות טבע הראשונות, בשם זה משתלשל, כל המסיבות טבע. אז היה, הגמרא אומרת, היו ח... רוקדות בכרמים. ומה היו עושים הבחורים הרווקים? על פי דעת חכמי ישראל. מה היו עושים? אומרת הגמרא, יוצאים לכרמים ובחורים בת זוג. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, על פי דרך התורה, על פי דרך התורה, יש כזה דבר, אדם יבחר בת זוג בריקודים בשדה, ב ב ביערות, מה זה, מסיבת טבע? יתיר, יתירו מסיבת טבע, איך זה יכול להיות כזה דבר? שאלה, זה קושייה עצומה הדבר הזה. מדוע? כי זה מאוד סותר את כל דרך התורה. דרך התורה זה, תדע, תבדוק אם באמת זה הבת זוג שאתה רוצה להקים איתה בית. אנחנו לא הולכים עכשיו לנהל איזה רומנים של שבוע-שבועיים, זה צריך להיות הרבה יותר עמוק, הרבה יותר פנימי, צריך לראות אם באמת יש התאמה, אם יש רצונות, איך יכול להיות שחכמים, חכמי ישראל, יתירו את הדבר הזה. <coughs> כתוב בספרים דבר נורא, בימים האלה, ביום הכיפורים וט"ו באב, ירד אור האמת לעולם, אז היה בתקופת בית המקדש הראשון ובתקופת שילה, לפני זה, ירד אור האמת לעולם, וחכמים ידעו את זה, לא פחדו מהחיצוניות, לא פחדו מהמסך, הם ידעו שאם בחור ובחורה ימצאו חן כן אחד ביני השני, בהכרח זה הזיווג האמיתי שלהם. זה היה מעין מה שיהיה לעתיד לבוא, שיבוא משיח צדקנו, ככה היה השידוכים, בט"ו באב יום הכיפורים יהיה שני ימים של שידוכים של כל השנה, והיה, ואחרי זה שבוע אחרי זה יהיה בערך חמש שש אלף חתונות כל השנה, אחרי יום כיפורים ואחרי זה, למה? כל הזיווגים האמיתיים יימצאו וה, ולא יהיה חשש שיהיה איזשהו בחינה של מציאת חן אם זה לא הזיווג האמיתי. אז זה ההסבר העמוק, מה שכתוב במשנה. לכן כל העבודה שלנו, מעשה כל הגלות, הקושי, וכל מה שעובר עכשיו על, על כל העולם זה להביא אותנו לנקודה של ההתבוננות, של ההתבוננות הפנימית. זה לפני, לפני הגאולה אז מתעצם מאוד ההסתרה, השקר מאוד מאוד מתעצם, לכן זה כל המסכים, להעצים מאוד את, ה, את השקר ואת ההסתרה, אבל צריך לדעת, גם בספר מכתב מאליהו, גם בספר אליקוטי הלכות, גם הרב דסטר והרב נתן כותבים דבר, דבר נפלא, יהודי יכול לטעות, אפשר לטעות אותנו, אה? יש יצירה, אנחנו יכולים לטעות, אומר, אומר רבי נתן, עד גבול מסוים אפשר לטעות, יש שלב יש שלב שמטעים, מתאים מטעים את האדם, בשלב מסוים הנשמה היהודית צועקת, זה לא יכול להיות. זה, יש, פה משהו לא, יש פה משהו שלא מסתדר לי. האדם, שברגע שהוא מגיע לשם, הוא אפילו לא בהכרח יודע מאיפה זה בא. אבל באמת אנחנו יודעים מאיפה זה בא. הנשמה היהודית, בסופו של דבר, עד גבול מסוים אפשר להטות. במקום מסוים כבר, הנשמה כבר צועקת לבד, זה יש פה שקר. אני לא יודע מה השקר, אבל יש פה איזה שקר. ומיד היא מתחילה לחפש והחיפוש הזה החיפוש הזה למעשה זה היסוד של הגאולה כי הקדוש ברוך הוא אומר אני לא צריך שאתם תגלו את עצמכם אני אגל אתכם אני לא צריך אתכם שתעזרו לי לגאול אתכם אני מה אני צריך? שתרצו שאני אגל אתכם תחפשו את נקודת האמת תחפשו את נקודת האמת וזה היסוד של הגאולה לכן לכן, השקר התעצם בעולם השקר התעצם בעולם מתעצם והתעצם, יש לו עוד יומיים שלושה, עד תשעה באב, עד י' באב יש לו, הוא מתעצם בעולם, משדר לנו אין סוף שידורים מהחלל הפנוי, זה כל הסוד של המסכים, והאדם מתפתה, כולנו, כל אדם יש לו את הנשמה שלו, את הנפש שלו, את הפיתויים שלו, מתפתה, בשלב מסוים יהודי אומר זהו, יש פה משהו לא בסדר, יש פה איזה שקר. ברגע שאדם מגיע לנקודה הזאת, הנשמה שלו צועקת איזושהי צעקה, הלוא לא, לא בהכרח שהוא שם לב אפילו באותו רגע, אבל היא צועקת איזו צעקה ופתאום הכל מתחיל להסתובב. וזה, לכן, לפני הגאולה דווקא מתעצם מאוד מאוד השקר. כי ה, כמו שכתוב במשנה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו לפני הגאולה? דבר אחד, לדעת אין לנו על מי לישן, על אבינו שבשמיים. לבוא אל המקום הזה, לבוא אל הנקודה הזאתי. ברגע שאנחנו נגיע לנקודה הזאת, באותו רגע הקדוש ברוך הוא גם גואל אותנו. הוא לא צריך שאנחנו נעשה, הוא לא צריך, לא, לא צריך פצצות אטום שנפציץ את איראן, לא משנה את מי, או ש, שזה, הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה, הוא יכול להסתדר איתם גם בלעדי זה. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את החיפוש הפנימי ואת הצעקה הפנימית, כמו שאומרת המשנה, שהיהודי צריך להגיע למצב, אין לנו על מי להישען, אלא אבינו שבשמיים, יהי רצון שישכם.